הבאות. הקרנות מסחריות של הסרט לא מתוכננות בינתיים, גם אם המצרים סקרנים. Well, take it off the internet, anyone who wants, you know. Get pirate copies off the internet and watch it. אבל דיאלוג תרבותי שכזה סודק אולי סדק קטן בחומת הניכור. זה הבמאי הראשון בהיסטוריה שממליץ להוריד. כן, להוריד את הסרט שלו. העיקר תראו אותו. בדיוק. התחלה של איזושהי תקווה.